יש לו שופר בתוך ארמון, שושים לשמו שיפור את הרוח, ומביאים עבוד דרכון. Yeah.
שלישי, למרות שקברת שרה את זה, אבל זה היה בשנות ה-50. יותר חקלאי תיקר, והוא יביא זאת לצבא, כי את הזר יש לשפר, ולהדים בהתקפה, להדים בהתקפה. הוחלט מנים כמשהו בו, למיל כיבוע חרבות חמרה חמרה, מה בו? Come back.